45 דקות לאחר פיגוע דמים בירושלים, אירע פיגוע באשקלון. שני בני אדם נהרגו, 32 נפצעו. עדיין לא ברור אם המחבל נכלל במניין שני ההרוגים הללו, או שיש הרוג נוסף. כתבנו לענייני צבא אלון בן דוד מסכם את האירועים בצומת אשקלון הבוקר הזה. 7:35 הבוקר, 45 דקות לאחר הפיצוץ באוטובוס בירושלים, זה קורה שוב באשקלון. קבוצה גדולה של חיילים עומדת כאן בצומת לכיוון דרום, מחכה לטרמפ כמדי יום ראשון. המחבל לבוש מדי צהל, נושא מטען חבלה גדול על גופו, אולי גם בתיק יד. הוא מתייצב בתוך קבוצת החיילים, איש לא חושד בו, נראה כחייל צהל, ואז הוא מפעיל את המטען. פתאום נשמע פיצוץ, וראיתי כאילו בן אדם נעלם לי מהעיניים, הוא נמחק כזה באוויר. וצעקתי לקבלן, בוא תעזור לי, בטח יש חיילים שלנו הלכו. ורצתי, הגעתי לפה אחרי 10 שניות. הייתי מחזה שאף פעם לא ראיתי, זה היה מזעזע. ראש של בן אדם נכנס בפנים. נכנס לי ראש לתוך האוטו. הנה בשר, תצלם את הבשר. שוב המראות הקשים של חלקי גופות וחפצים מפוזרים. הפיצוץ היה חזק מאוד, אבל בשטח פתוח, השפעת חומר הנפץ קשה פחות. צעירה אחת נהרגה במקום, והפצועים זורמים לבית החולים ברזילי באשקלון. הכביש נסגר ופקקי תנועה חוסמים את האזור. חלק מרופאי בית החולים מתקשים להגיע אליו. יש בעיה כשאתה נתקע בפקק להוכיח לשוטר שאתה עובד בבית חולים, והייתה לנו בעיה לפרוץ לתוך בית החולים, אבל בסופו של דבר הדברים התאזנו. הפצועים הקשים מועלים למסוק ומועברים לבית חולים אחר. הם סובלים מכוויות ומפגיעות ראש. בבית החולים ברזילי נשארים 26 פצועים המוגדרים קל עד בינוני. רובם רסיסים, רובם חתכים, היו לנו כוויות בפנים, 3 עם דרכי נשימה, היו 2 פצועי גולגולת שהעברנו, אבל כל השאר הם פחות או יותר רסיסים. אנשי חברה קדישה אוספים את השרידים, את החפצים האישיים המוכתמים בדם. המשטרה סוגרת את האזור ומפנה את הפועלים הערבים חזרה לרצועת עזה. הפיגוע הבוקר בא יומיים לאחר הסרת הסגר, ומפכ"ל המשטרה נזהר שלא להישמע כמותח ביקורת על ההחלטה הזאת. לא, סגר גם לא יכול להבטיח כניסה רגלית, הסגר לא רותם את המדינה הרמטית, ואפשר גם בזמן של סגר להיכנס, ואל נתפלא אם יטילו סגרים, או הסגר שהוטל היום, הוא לא מהווה ערובה מוחלטת לאפשרות שיהיו פיגועים. אבל זה מאוד עוזר, זה מסייע, זה מסייע לנו, מקטין את האוכלוסייה, שמה אנחנו צריכים לטפל, ומבליט את המפגעים, אבל זה לא מונע. הסגר הוסר, היה 10 ימים סגר. אף אחד עוד לא יודע אם האנשים האלה הגיעו כתוצאה מהסרת הסגר או לא, כן, לא יודעות. ואני מזכיר לך שירושלים יש 150,000 ערבים בתוך מדינת ישראל. יהודה ושומרון כולה איננה סגורה. היא סגורה במעברים. לכן, אם יש קשר לסגר או לא, נדע יותר מאוחר. בינתיים מתחזרים הפצועים למחלקות השונות בבית החולים, ולמקום מגיעים ההורים ובני המשפחה שלהם. ידעתי שהוא נמצא שם, בית אמפי ידבר אותו. אתה אמר שהוא נוסע על הזה? כן. זה הכל לך בתנאי? איפה אתה מרגיש כאבי? אבל העיקר זה באוזניים, כי נקרא לי אור הטוב בשתי האוזניים. בפיצוץ. מה? הרעש של הפיצוץ. כן, יש לו גם פיצוי ברגליים. פיצוי ברגליים. אתה תהיה בריא, אני רואה. בשלוש שעות לאחר הפיגוע, שוב היה צומת מלא בחיילים. הייתי צריך להיות פה בשעה הזאת, במקרה לא הייתי. איך את שומרת על עצמך, שלא יקרה מה שקרה פה בוקר? אין לי מה לעשות. אין מה לעשות. איך אפשר להיזהר? בתור חיילים שעומדים פה, אין לנו מה לעשות. למעלה מ-80 בני אדם נפצעו בשני הפיגועים. כעת נותרו בבתי החולים השונים 54 פצועים, מתוכם 19 במצב קשה עד אנוש. שאר הפצועים מוגדרים במצב קל עד בינוני. כתבי מבט ביקרו היום בבתי החולים השונים. אלון בן דוד נמצא עכשיו בבית החולים ברזילי באשקלון, והוא יעדכן אותנו לגבי מצב הפצועים. שלום לכם מבית החולים ברזילי באשקלון. בשעות האחרונות הגיעו לכאן עוד כמה חיילים שסובלים מפגיעות קלות, בעיקר בגב, באוזניים. בסך הכל מגיע המניין הסופי של נפגעים בפיגוע באשקלון ל-36. 19 פצועים עדיין מאושפזים כאן בבית החולים ברזילי. מצבו של אחד מהם מוגדר קשה, היתר מוגדרים קל עד בינוני. אנחנו נמצאים בחדר של צבי סער וליאור במחלקה הכירורגית כאן בבית החולים ברזילי. וסער, אני מבין קצת קשה לו לדבר, אז נשמע ממך מרג'יבלי, מה שלמה? פחות או יותר, בסדר, אתה
אתה רואה את הצד השמאלי שלו פגוע, יש לו שלושה רסיסים בצוואר וברגליים רסיסים, ואתם החליטו שלא מנתחים אותו עד שיראו מה המצב. אני מבין שהוא היה קרוב למקום הפיצוץ לפי הפגיעה. כן. שמעתי ממנו משהו על מה שקרה הבוקר? לא, אני בכוחות עצמי הגעתי לבית החולים, שמעתי את הפיצוץ, הגעתי לבית החולים דרך השדות, וזהו, הגעתי לפה וראיתי אותו. תרגישו טוב, אני מקווה, כולכם. פה בבית החולים יש עוד כמה נפגעי קביעות, אבל הקשים שבהם הועברו לבית החולים שיבא בתל השומר. אנחנו ניגשים למיטה של ליאור, מה שלומך? בסדר. איפה נפגעת? יש לי פגיעות ברגליים, בידיים, והיה לי בצהריים דימום פנימי, כנראה שזה הפסיק בריאה. בסדר, בסך הכל... אתה זוכר משהו מהבוקר? כן, הגעתי לצומת אשקלון כדי לתפוס את האוטובוס המהיר לבאר שבע, ואיך שהתקדמתי לתחנה, מאחוריי היה פיצוץ כזה חזק. נפלתי לרצפה. אחרי כמה שניות שהתעשתתי, בדקתי עם רגליים, ידיים, הכל תקין, הכל בסדר. ברגע שראיתי שהכל תקין, אז פשוט קמתי והתחלתי לרוץ. וזהו. אני מבין שאבא שלך חיפש אותך במקום ולא מצא. חיפשתי אותו ולא מצאתי אותו, הגעתי למקום ודאגנו, לא מצאנו אותו. ואז נודע לי דרך 166 שהוא נמצא, הוא זאת אומרת... אתה עובד בזק. עובד בזק, כן. הוא התקשר ל... זאת אומרת שהוא ביקש שהתקשרו ל-166. אתה שמעת על הפיגוע ופשוט הגעת לצומת. הגענו לצומת לחפש אותו כי ידעתי שהוא באותו רגע צריך להיות שם. חיפשנו, לא מצאנו. אז הוא הודיע ל-166 שהוא נמצא בית חולים ומצבו בסדר. תרגישו טוב, תרגיש אתה טוב, תחלים מהיום. כך בבית החולים כאמור 19 מהפצועים עדיין מאושפזים פה, ואולי עכשיו נפנה לראות כמה תמונות שצילמנו לפני מספר דקות בצומת אשקלון. כן, לפני מספר דקות בצומת אשקלון, שקט לגמרי, נרות נשמה הודלקו במקום לעילוי נשמתה של החיילת חופית אייש מאשדוד, שנהרגה כאן הבוקר בפיגוע ההתאבדות של המחבל, ככל הנראה מרצועת עזה. בניגוד אולי לפיגועים קודמים, תושבי אשקלון לא הגיעו לכאן בהמוניהם. אולי הם גם הם חשים שכמה שהפיגוע הזה באשקלון היה קשה, הרי שהוא עדיין בצילו של הטבח הנורא בירושלים. באו בשקט, הדליקו נרות, אמרו תפילה, ועמדו לזכר החיילת שנהרגה כאן, וייתכן שאולי חייל נוסף. עד כאן, מאשקלון. ועדיין לא זוהו כל גופות ההרוגים בפיגועים בירושלים ואשקלון. הגופות הובאו...